מה הולך לקרות כאן הערב? בסך הכל השחקנים כנראה יגיעו לכאן בעוד רבע שעה, עוד 20 דקות. נעלה אותם על הבמה, מגיע להם לקבל את התשואות מהקהל שכל כך אוהב אותם. ויש כאן הרבה מאוד אומנים שיופיעו אל תוך הערב. השמחה תימשך כנראה עוד כמה שעות רבות. כן, איך היה הטיסה, איך היה לחזור עם השחקנים? היית איתם, ראיתי אותך אתמול על המגרש, סליחה, אחר כך גם בטיסה. איך עבר? החזקת את הגביע? החזקתי את הגביע ושמחתי עם השחקנים. ובסך הכל היה משחק נורא מרגש גם להיות שם. שם זה היה כמו להיות ביד אליהו, זה היה מעמד. ואחר כך כמובן האטואל, גשר שער הניצחון וכל השמחה. רון חוזי, אנחנו מחכים לחגיגות, תודה רבה לך. תודה רבה גם לכם, ובואו נמשיך לשמוח עם מכבי. ומי שעשה את הימים האחרונים המתוחים מאוד האלה עם קבוצת מכבי תל אביב, הוא ציון אנוס שלנו שהיה איתם שם ברגעים שלפני וברגעי השמחה שאחרי, וגם בטיסה, ונחת איתם כאן רק לפני שעתיים וחצי. וציון, אתה מחכה להם כאן עכשיו איתנו. תגיד לי, מה קורה? איפה הם? תשמעי, אנשים אחרי טיסה כזו צריכים גם להתקלח, להתרענן לקראת החגיגה שתהיה כאן. שחקני מכבי תל אביב קיבלו היום לפני הטיסה את העיתונים, עיתוני הבוקר. והעיתונים, בעמודים הראשונים, היו תמונות הכיכר מאתמול, והם פשוט לא האמינו. שחקני מכבי תל אביב שמעו שהיו 250,000 איש בכיכר רבין, אבל רק כשראו את התמונות האלה, הם קלטו בעצם מה מצפה להם. חלק מהשחקנים רצו להגיע לשדרות האליזה, גוג עם האוהדים שלהם, כ-3,000 אוהדים שחגגו שם הלילה, אבל אחרי מה שקרה בסוף המשחק, כאשר אוהדי מכבי תל אביב פרצו למגרש וקראו ממש חלקי בגדים מהשחקנים כדי לשמור לעצמם מזכרת, השחקנים פשוט העדיפו לא להגיע לשאנזליזה רק כדי לשמור על שלומם, מה לעשות, כדי שיוכלו להגיע לכאן. השחקנים, לפי מה שאנחנו מדווחים, צריכים להגיע לכאן פחות או יותר ב-10 הדקות הקרובות. כמו שאמרנו, יש להם לוח זמנים מאוד צפוף, הם מגיעים לכאן, נמצאים כאן בערך כשעה, ואז מגיע השחקנים, וכמובן אותו גביע אירופה חשוב, הולכים לבלומפילד. בלומפילד, מכבי תל אביב, כדורגל משחקים נגד הפועל חיפה, ולפני כן יהיה טקס לשחקני קבוצת הכדורסל שהביאו את אליפות אירופה. ציון, ספר לנו קצת מחוויות השאנזליזה אתמול. גם אתה היית שם ביניהם, אני מניחה. כן, ראינו 3,000 ישראלים שפשוט כבשו את שער הניצחון. אין הגדרה אחרת. הצרפתים, שלא כל כך מתעניינים בכדורסל, בטח לא בפיינל פור הזה שלא הייתה בו אף קבוצה צרפתית, לא כל כך הבינו את הנחיל הצהוב הזה שפתאום פשט על שער הניצחון. כשעה לאחר המשחק, כל מה שאפשר היה לראות ברחבה של שער הניצחון זה אוהדים צהובים. יש, מי שמכיר את האזור, יש 8 מסלולים, 8 נתיבים, מחצית מהם נחסמו על ידי אוהדי מכבי תל אביב. כשהגיעו השוטרים הצרפתים, הם עצרו את התנועה לזמן מסוים כדי לאפשר לאוהדי מכבי לעבור בסך. הייתה פשוט באמת חגיגה מדהימה שגרמה לחלק מהצרפתים לחשוב שיש הרבה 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 יותר ישראלים ממה שיש באמת. כבר סיפרנו בתוכניתו של גדי סוגניק את הסיפור על איך שאלו שם, כמה אתם? כמה אתם? כמה ישראלים אתם? וכשהתשובה הגיעה 6 מיליון, הם שאלו, לא בפריז, כמה אתם סך הכל? זה מה שאמרו הצרפתים, הם פשוט לא האמינו למה שקרה שם. חגיגות בלתי פוסקות, כל הזמן שרו, כולם יודעים שאירופה צהובה. אלו האוהדים של מכבי תל אביב שחיכו כל כך הרבה זמן, 20 שנה מאז החגיגות האחרונות. ודיברת שרת על השלט הגדול הזה של חב"ד משיח, אז לפני המשחק אנשי חב"ד הגיעו גם לפריז, והם פשוט ניסו לשכנע כל אוהד להניח תפילין, ואנחנו ראינו כמה אוהדים חילוניים גמורים לגמרי, חילוניים גמורים לחלוטין, שהניחו תפילין כי אמרו, נו, זה לא יכול להזיק. נו, אז עכשיו אנחנו יודעים בדיוק למה הם ניצחו, זה בעזרת השם, מה שבטוח. אילן לזרוביץ' נמצא בתוך הקהל הגדול והמשתולל הזה. אילן, מה קורה שם בפנים? כן, אושרת, חגיגה פשוט צהבת פה, במובן החיובי, אפשר לומר. יש פה עשרות אלפים כבר, זה מתחיל להזכיר את אתמול. חלק מאותם אנשים ייתכן ונשארו לישון פה, כי אני רואה את אותם פרצופים שראיתי אתמול. בכל אופן, המשטרה הפיקה את הלקחים, 800 שוטרים מחכים כאן לכל ההמונים. אתמול היו כאן רק 150, אחר כך הוזעקו עוד 150. אילן לזרוביץ', אני חייבת לעצור אותך, כיוון שבדיוק בדקות האלה, לפני לוח הזמנים המתוכנן, שחקני הקבוצה עושים את דרכם עכשיו אל הבימה. ציון, נסה לתפוס לנו מישהו מהם. כן, אנחנו כאן עם אנשי מכבי תל אביב שמגיעים, והם פשוט באמת לא מאמינים למה שקורה, כי אנחנו ננסה לתפוס את קפטן הקבוצה, נדב הנפל. נו, אז נדב, מה, עשית משהו מאז הטיסה או שישר הגעתם לכאן? אנחנו בדרך, מאתמול בלילה אנחנו בדרך הביתה. נחתנו, הייתה לנו קבלת פנים בשדה,
מזוודות, עניינים, ביקורת דרכונים, כל כזה דבר, לקח לנו הרבה זמן. בוא, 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 בוא תראה רגע מה קורה כאן. בוא, אתה ראית את הכיכר בשנה שעברה כאשר עליתם לפיינל פור, היא הייתה מלאה לחלוטין, ראית את התמונות בעיתונים היום, אבל בוא תראה. כיכר רבין, כולה צהובה, לכבודכם, לכבודך, הקפטן, הקפטן של אלופת אירופה, אתה כבר מעכל? כן, זה הרגשה, אני רק יכול לחזור ולהגיד איזו הרגשה מדהימה הזאת, והדברים האלה זה בדיוק הדברים שאתמול התחלנו לקבל פידבקים בטלפון מהאנשים שדיברו איתנו. היום בבוקר ראינו את התמונות בעיתון, ועכשיו אנחנו רואים את הדבר האמיתי, זה פשוט לא יאומן, איזה שמחה, איזה כיף לאנשים, איזה כיף לנו שזה קבלת פנים שלנו. אני באמת גאה שכזאת כמות עצומה של אנשים נהנתה, באה להגיד לנו תודה רבה, ואנחנו באנו להגיד להם את התודה הזו שכל כך. דרך אגב, נדב, אתה הנפת אתמול את הגביע, איפה הוא? אצל שמעון, מאז אצל שמעון זה לא זז ממנו. ציון, אתה אמרת שהגביע הזה די כבד, כמה הוא שוקל? כמה שוקל הגביע? רגע, כמה שוקל הגביע? מוני פנן, מנהל הקבוצה, אנחנו בשידור חי. מה שאלת? כמה שוקל הגביע הזה שאנחנו רואים אותו עכשיו בידיו של שמעון מזרחי? שמעון, כסגן יושב ראש הפיבה, אתה יכול לתת לנו את הפרטים המדויקים? כמה שוקל הדבר הלא קל? תרים את זה, תעריך. עוד. או-אה, זה הגזות שבת חלום. זהו, בשידור חי. כן. זה בערך מגיל 7 פחות או יותר, זה החלום. 4 קילו פחות או יותר? לא, הרבה יותר. יותר? כבד, כבד מאוד. רגע, וצריך להציר על זה במכס? איך זה בדיוק קורה? לא, זה עבר במכס בלי בעיות. מתי שופכים בפנים את השמפניה, ציון? כלומר, מתי שותים את השמפניה? היית בחגיגות האלה ב-77 ו-81, אז יש באופן מסורתי שופכים את השמפניה פנימה, לא? זה גביע שצריך להישמר, ואני מאמין שהפעם הזאת הגביע הזה יישאר כאן, במועדון. רגע, זו זכייה שלישית של מכבי תל אביב. האם אכן זכייה שלישית גורמת לכך שהגביע הזה נשאר בתל אביב? לא גורמת, אנחנו נגרום שהוא יישאר כאן. והאיש הזה הוא סגן יושב ראש הפיבה, ולכן הוא יודע מה שהוא מדבר. בואו ננסה לדבר עם עוד כמה שחקנים. גור שלף. רגע, בואו, אתה יודע מה? נקרא אולי לצלם שלנו שיבוא איתנו, ונוכל לראות את אנטוני פארקר. Anthony, I'm gonna interview you. Okay. How do you feel about this? Well, I think it's amazing, but tell me, so many cameras around here. Why do you need this camera? I want my family to see how this is, man. All my friends and family back home, they're missing all this. It's like unbelievable. I want them to all see it. Did you expect anything like that? No, I didn't. We were on the plane and I saw the paper this morning, how it was last night, and it's unbelievable. They turned it off. That's all right. But it's unbelievable. I can't wait to get out there, and it's just love. It's all the love and all the hard work that we went through this whole year is paying off. And you understand what this victory means for the people in Israel? You know what? I've only been here probably 9 months, so I know what it means to Maccabi, but truly I don't know. I mean, for people to wait 20 years to bring the cup back to Israel, it's probably means a whole lot more than I know. Thank you so much. ציון, אולי נתרגם קצת את הדברים שפארקר אומר, והסיבה שהוא מסתובב עם מצלמה קטנה ומצלם אותך כשאתה מצלם אותו, שזה די מצחיק, יש לו אמר שהוא רוצה להראות את כל הטירוף הזה שם בחזרה אצלו במשפחה שמחכה לו בבית, שלא תאמין למראות האלה כמו שהוא אומר. ולידך עכשיו מקדונלד, כן ציון? כן, אנחנו עם אריאל מקדונלד. You know, Ariel is the name of the leader in Israel nowadays. Yeah, I don't know what to say. It's just, you know, everything's been going well right now, and it's just nice to see that the country is really happy and that everybody is enjoying it. You know, for what we did last night was not so much for us, but for the country of Israel, and it looks like everyone's enjoying it. You talked yesterday in the press conference about the turmoil that Israel is going through right now, right. And it was very important for the people here that you brought the craft. Absolutely. You know, we wanted to bring some joy to Israel because, I mean, we as players sometimes are disconnected from some of the problems that go on. And, you know, we just wanted to win for Israel. So, so they'd have a chance for a moment just to celebrate. And look at this. This is a glorious moment. And I just thank God that we have the opportunity to do this. Well, more than a moment, I guess. Yeah, it's bigger than just a moment. I really can't feel it because I'm an outsider, but I understand. Not anymore, Ariel. Not anymore.
well, I'm not an outsider so much. I'm starting to move on the inside, but I understand how much it means to you all, and I was just glad that I could do my part to help you all enjoy this. Very big part. You now can run for presidency or prime minister here. Ariel is the name of the prime minister. Yeah, but I'll leave that to Ariel Sharon. I don't need to do that. That's too much for me. That's too many problems on my shoulders, so he can have that job. אוקיי, thank you so much. אריאל מקדונלד כמובן אומר לנו שהוא ישאיר את עבודת ראשות הממשלה כמובן על האריאל האחר, והוא מסביר כמה הניצחון הזה בעצם היה חשוב לשחקנים להביא אותו לעם בישראל. כן, ציון, תודה רבה לך. עם השחקנים לידי נמצא סגן עוזר המאמן של קבוצת מכבי תל אביב, דיוויד בלאט, שלום, ערב טוב לך. ערב נהדר. נו, מה אתה אומר על כל החגיגה הזאת? היינו פה שנה שעברה לפני הפיינל פור, ואמרנו, כל אחד מאיתנו שהיה שנה שעברה, אמרנו שאנחנו רוצים לעשות את זה השנה, אבל הפעמים הגביע, מני הצלחנו לעשות את זה, זה מגיע לאוהדים האלה, זה מגיע למדינה, ובכלל זה כזה התרוממות מורל של כל עם ישראל, שזה פשוט מחמם את הלב. תגיד לי, אתה הצלחת לישון בכלל הלילה מרוב התרגשות? אני לא רוצה לישון, אני רוצה להרגיש כל רגע. מתישהו אנחנו ניפול, אבל בינתיים יש רק לשמוח ובאמת להרגיש את הכל. תגיד לי, כולם מדברים עכשיו על ההבטחה של פיני גרשון לעזוב את הקבוצה אחרי שהוא ייקח את הגביע, אז מה, אתה המאמן הבא של מכבי תל אביב? קודם כל, פיני ביקש 35 ימי חסד, כנראה הוא רוצה לחשוב, מגיע לו. הוא היום המאמן מספר אחת באירופה, ודאי הגדול ממאמני ישראל בכל הזמנים. אני חושב שמגיע לו הזכות להחליט מה הכי טוב בשבילו. שיט, אני נורא אשמח אם הוא ימשיך, אם לא, אני אהיה מוכן. ואם לא נראה אותך מאמן את מכבי, דיוויד בלאט, תודה רבה לך, תבלה. תודה לכולכם. אנחנו חוזרים עכשיו לציון אנוס שנמצא עם השחקנים, ולידי נייט הפמן, תכף אנחנו נדבר גם איתו. ציון, השידור אצלך. אנחנו עם טל בורשטיין, עוד שלושה חודשים בין 21, וטל, האמנת שבשנה הראשונה תגיע למעמד כזה? לא, בחלומות הכי ורודים שלי לא חלמתי, לא חשבתי שאני יכול להגיע כבר בשנה הראשונה. האמנתי שהקבוצה יכולה, אבל בטח שלא האמנתי שאני אהיה חלק כל כך מרכזי גם בקבוצה, בהשתלבות המהירה שלי בקבוצה. ואתמול ראינו אותך עולה לגמר גביע אירופה, בפעם הראשונה בחייך, ברבע הראשון היית אולי השחקן הבולט של מכבי תל אביב, תרמת תרומה מאוד גדולה. לפני הטורניר הזה, אמר פיני גרשון, לא בטוח שאפשר לסמוך על טל בורשטיין בגיל כל כך צעיר, שהוא חסר ניסיון, שיצליח, והנה הוכחת שאתה מסוגל. מאיפה בא הרוגע הזה, הקוליות הזו, במשחק כל כך חשוב? זה, יש לי סוד קטן שאני שומר עוד מהאליפות של הנבחרת הצעירה בקיץ. שלפני משחק הגמר, ובזכות מה שהיה לפני המשחק ותוך כדי המשחק, באותו קיץ אני מצליח למקד את עצמי לפני משחקים חשובים, ואני מצליח להתרכז. אוקיי, טל בורשטיין, תודה רבה. עוד עתיד גדול לפניו, והנה אחד שכבר ההווה שלו ענק, את אח אושרת. כן, ציון, לידי נמצא נייט הפמן. היי, גוד איבנינג, נייט. הלו. I must take a chair to get to your height, but try, do you hear me that way? Yeah, I can hear you just fine. So how do you feel? That's the common question this evening. We're all excited, you know. We wanted to do this for 2 years now, and we let it slip away last year, but this year we grabbed a hold of it, and everybody's excited. Did you ever see something like that? Look behind you. Oh, it's crazy. I heard last night there was even more people here. So, you know, we did this for the fans, and we're glad that they can share the joy with us. How did you sleep this night? I ask everybody if they slept at all this night. Did you sleep? No, not really. We stayed out late and, you know, kind of partied a little bit and got back. And, boy, the wake-up call came real early, and it felt like I didn't get any sleep at all. So, you know, it's all right. This is a once-in-a-lifetime experience, and, you know, it may happen again sometime, so I'm not really worried about sleep. I will translate your word just for a second. Nate Mosapelanushe, no, just stay with me. Nate Mosapelanushe, הוא כמעט לא ישן כל הלילה, אבל כיוון שזו חוויה של פעם בחיים בשבילו, הוא גם לא דואג כל כך על שינה. הם בילו אתמול בלילה, השכמה הגיעה מוקדם מדי לטעמו, ודבר כזה הוא באמת עדיין לא ראה בחייו. Nate, just tell me, what about the future? Are you going to leave Maccabi? Are you going to the NBA? What are your plans?
my plans are to go to the NBA next year and fulfill my dream that I've had as a child. And I think I've accomplished everything I can accomplish in Europe, by winning the cup and being MVP and everything. So I'm going to take my chance next year and try to play in the NBA. Good luck to you from all of us. Thank you. Thanks very much. אז נייט הופמן מספר לנו כאן שהוא בשנה הבאה כבר יגשים את חלום הילדות הישן שלו וישחק ב-NBA. ציון אנוס, אנחנו חוזרים אליך, אל הגביע ואל השחקנים. כן, הגביע, ואתם רואים את שמעון מזרח, אבל אנחנו ננסה לדבר עם גור שלף. וגור שלף, עוד אחד מה... כל אחד פה מסתובב עם מצלמה? לא, אני צריך לצלם את אמא שלי, שם המרפסת. למה היא לא באה? כל בני המשפחה? אני מצטער בפני הערוץ שברחתי מהשידור אחרי החצי גמר. ביום שישי. אוקיי, התנצלותך מתקבלת אחרי היכולת בגמר, אנחנו סולחים על דברים כאלה, זה בסדר. בסדר גמור. אבל תגיד לי רגע, אתה באותה רואה את הכמות הזו של אנשים, שמעת מה היה אתמול פה בכיכר, אתה מתחיל לקלוט גור שלף, אלוף אירופה? עכשיו אנחנו מתחילים לקלוט, אחרי שהגענו לארץ וראינו את כל מה שקורה פה, ומה אני אגיד לך, משהו מדהים, זה תל אביב, זה פריז, זה כיכר רבין, שאנזליזה, אותו דבר, אותו צבע, כולם מצהובים היום. ישנת קצת במטוס? במטוס קצת. בלילה, איך הגעתם באמת? בלילה גם קצת. האמת היא שלא היה משהו מתוכנן, התכנון היה להיום, וכל אחד עשה מה שהוא רוצה, אז ככה שיצאנו להיות קצת... מה, איך אדם שזוכה באליפות אירופה לראשונה בחייו, שהיית בערך בן 7 כשמכבי זכתה באליפות האחרונה, מה אתה עושה אחרי שחוזרים למלון? קודם כל מנסה להקל את זה, ולא רק ברגע שחוזרים למלון, אלא בכל השעות הקרובות. אני מאמין שככל שהאירועים האלה יחלפו, אז נעקל באמת מה שעשינו, כי להקל עדיין אי אפשר. גור שלף מסיים העונה חוזה במכבי תל אביב, ועונה הבאה, איפה נראה אותך? חיה ונראה, לא. תן לעונה הזאת, יש עוד גביע בארץ, עוד אליפות, יש זמן. אתם מבינים, זה מכבי תל אביב. זכו באליפות אירופה וכבר מסמנים את המטרה הבאה. שאף אחד לא יחשוב שאנחנו הולכים להקל ראש לא באליפות ולא בגביע. תודה רבה, גור שלף. תודה. אנחנו כאן בעוד דקה או שתיים נחבר את יושב ראש הקבוצה שמעון מזרחי למיקרופון שלנו כאן וננסה להחליף איתו כמה מילים, ובינתיים אילן ספר לנו איך זה מרגיש בתוך הקהל הזה שמצטלם ככה מלמעלה כמו המון של נמלים. פשוט לא הצלחתי להישאר למטה, ובסופו של דבר עליתי למעלה, נרמסתי. בינתיים מה שאפשר להגיד, יש בידינו עם הצלם, מסבב אלינו את המצלמה, נוכל להראות את המעטפה שרשות הדואר הוציאה אתמול בלילה ישר עם הזכייה של מכבי תל אביב, תמונה של מכבי תל אביב וגם בול עם חותמת מכבי תל אביב אלופת אירופה לשנת 2000-2001. 100,000 מעטפות כאלה יחולקו לברי המזל כאן בתוך ה-250,000 הצפויים. עוד דבר אחד שנמצא כאן בכמויות גדולות, בקבוקי השמפניה ייפתחו עוד מעט כאשר השחקנים יעלו עם הגביע לבמה. אחד כזה נמצא בידי. תודה רבה לך אילן, אנחנו נחזור אליך בהמשך לחוויות מתוך הקהל הזה, ולצידי נמצא עכשיו יושב ראש הקבוצה שמעון מזרחי. ערב טוב. ערב מצוין. מזל טוב. תודה רבה. איך אתה מרגיש? אני רואה פה את הקהל הזה ואני שומע מה שהיה כאן אתמול בערב, אז זה פשוט מרחיב את הלב. אני חושב שהתמיכה, האהדה שהאוהדים האלה ותושבי תל אביב והארץ כולה נותנים לקבוצה, זה חלק לא מבוטל מההצלחה שלה. השאלה הגדולה שכולם שואלים את עצמם בימים אלה, ואני מבינה שפיני גרשון לקח לעצמו 35 יום לחשוב עליה, זה האם הוא ימשיך לאמן את הקבוצה ולהוביל אותה לעוד ניצחונות בעתיד. יש לך רמז באשר לכיוון שלו? תראה, הצרות של פיני הן היו טובות, אני מקווה, לרגע שהן ניתנו. אנחנו צריכים להשלים שתי משימות העונה. אנחנו צריכים לעבור את הלזכות באליפות ובגביע המדינה, ואני מאמין שבסופו של דבר פיני ירצה להמשיך בשרשרת ההישגים הגדולים האלה יחד עם דויד בלט, ואני מאחל לנו המשך הצלחה. כן, מר מזרחי, תישאר איתי לרגע, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות צרצרה ומיד נשוב יחד עם פיני. טוב, שוב אנחנו בכיכר רבין בתל אביב, משהו כמו 200,000 איש אני מעריכה כבר יש בכיכר הזאת, ועכשיו אתם הולכים, כל האנשים האלה, וגם אתם בבית, הולכים מאוד מאוד לקנא בי. שימו לב, אני רציתי לדעת כמה זה שוקל, אז אני אדגים לכם. טוב, אני אגיד אחר כך.
כבד. 7 קילו, קצת פחות מהבת שלי. אבל עשוי מזהב. ציון אנוס, פיני גרשון לידך, שידור אצלך. כמה? 7 קילו? 12? 12 וחצי. 12 וחצי, אוקיי. קילו לכל שחקן וחצי קילו למאמן. תגיד לי רגע, אני רוצה להחזיר אותך שנייה לסיום המשחק. איך, אני ראיתי אותך, ראיתי ליד הספסל בסיום, ופתאום... איך אתה הגעת אליי לסוף המשחק, תגיד לי? איך אתה מגיע למקומות האלה תמיד? אני דקה לסוף, אתה מסתובב, אתה לידי. עזוב, זה סודות מקצועיים, אבל תשמע רגע. נעלמת לי פתאום. חששתי שנרמסת. קודם כל, אתה רואה אותי שלם, מתחו אותי לכל הצדדים. כל אחד לקח יד, רגליים, הורידו לי את הנעליים, מה שאתה רק רוצה. אבל אני פה שלם, בריא ושלם, ברוך השם. ואתה רואה את הדבר הזה? אני רואה ומתרגש. פעם שנייה. אני מבין שגם אתמול חיכו לנו, שהיו פה עוד איזה 250 אלף איש, זה מרגש, אנחנו יודעים שכל עם ישראל רצה בהצלחה שלנו, התפילה של כולם והאמונה הביאה לנו גביע, הביאה להם גביע, שנה שעברה אמרתי לקהל הזה ולכל המדינה הזאת, לעם ישראל, מגיע גביע אירופה, הבאנו את גביע אירופה. אבל באמת, עם כל היכולת שלנו, אני חייב להגיד דבר אחד בטוח, הרגעים הקשים שהיו לנו בשני המשחקים, גם בראשון וגם בשני, בלי התפילה והאמונה של כולם, לא היינו מצליחים לעשות את זה. תגיד לי, ולא בא לך לעשות את זה פעם שלישית? לראות עוד פעם 250,000 איש בכיכר? אני פעם הבאה נראה לי שאני אראה את זה בטלוויזיה. אז הנה, עוד פעם חזרנו להצהרה חד משמעית, כי אתמול היית קצת מעורפל. אז מה, עוד 35 יום נגמרת העונה, ואז נקרא לך אדוני המאמן לשעבר? יכול להיות. הכל יכול להיות. למה? כי אתם אומרים שצריך לדעת ללכת בסי, ואני בסי, אני לא יכול לקחת יותר מזה שום דבר. כל החלומות שלי, כל השאיפות שלי, הגיעו לידי מיצוי. עכשיו אני צריך לחפש אתגרים חדשים בחיים, למצות את הידע שלי ואת היכולת בכדורסל באפיקים אחרים, ואני יכול. זאת אומרת, אני לא אומר שאני... בכדורסל, כי תראה, לפי העדה שאתה זוכה כאן, אני מריץ אותך עכשיו בפריימריז, ואין לי שום בעיה. אני לא טיפוס של פוליטיקאי. אני, יש לי דברים אחרים שאני יכול... יש לי דברים אחרים שאני יכול לעזור בהם. יש הרבה זרמים בעם שצריכים עזרה, יש נכים, יש מעוטי יכולת, יש הרבה אנשים שצריך לעזור להם, ואם אני יכול את מה ש... לאן שהגעתי היום, ועם האהדה הרבה שאני והקבוצה הגענו אליה לעזור לאנשים נוספים, אני אעשה את זה בשמחה. איך תוכל אבל בלי זה? אנחנו מכירים אותך, בלי האדרנלין הזה, מה אתה עושה? אני לא אהיה בלי זה לגמרי, אבל אני יכול בלי לרקוד על הקווים. אני יכול לעשות אותם דברים, אולי קצת פחות. בתרגום לעברית, אולי מנג'ר של מכבי תל אביב, למשל. לא יודע, מנג'ר, אתם תחלקו את התארים איך שאתם רוצים, אבל אני רוצה לעשות עוד דברים בחיים. אני לא דיברתי עם מכבי תל אביב, ולכן זה לא... שזה אני לא מציג חד משמעית מה יקרה. האמת, אני גם קצת פחד. לא השתנה שום דבר, לא מהצהרה שלי מלפני שנתיים, ולא מלפני שנה, ולא מלפני חודש. ואני בדרך כלל... מישהו שמשתדל לעמוד במילה, זה יותר חשוב מהרבה דברים בחיים. טוב, עוד מעט אתה עולה כאן על הבימה לנאום בפני הקהל, וזה משהו שאף פעם לא הייתה לך בעיה. מה אתה אומר להם? תראה, ציפינו ממך לאיזה משפט היסטורי. דיוויד בלאט אמר, עם ישראל חי, או משהו כזה, אנחנו עם חי. אני אמרתי שניצחנו במלחמה הזאת, וזאת הייתה מלחמה קשה, ואנחנו ננצח בכל המלחמות. טוב, אז שאלה אחרונה, פיני. הרבה הצהרות על אמונה ועל אלוהים אנחנו שומעים ממך, אז מה יכול להיות ש... אתה יודע, בגביע הראשון של מכבי תל אביב, מי שהנחה את הערב כאן בכיכר היה אורי זוהר, ואתה יודע איפה הוא היום? אז אולי תצטרף אליו בעוד כמה שנים? לא, אפשר ללכת בדרך הזאת, לא בקיצוניות. אני לא אדם שקיצוני לשום צד. אז שאני אביא... ואפשר לעזור ולהאמין בדרך שלי גם. ואני מאמין... ואני לא קיצוני בשום דבר. רגע, אז כשהלכת ברגל, למשל ביום שבת בבוקר למסיבת יתונים מהמלון... נדרתי נדר שאני שומר את השבת הזאת ושמרתי אותה, חזרתי בחזרה מהמשחק ברגל למלון, ולמחרת הלכתי את כל החמישה קילומטר הלוך וחזור למסיבת יתונאים, ואני, יש לי, תאמין לי, רגע של הרבה סיפוק מזה ששמרתי את השבת. זאת אחת המצוות הגדולות. טוב, אבל אז אם הוא ימשיך ללכת ככה ברגל, אז כבר לא אפשר לקרוא לך הדובון הלבן. או הצהוב. אתה יודע שהדובון הלבן ניצח לטוב הרוסי. כן. והברכיים שלי והקרסוליים שלי גמורות. ציון אנוס. אוקיי, פיני גרשון, תודה רבה לך. ולך דבר לקהל. תודה. ציון אנוס ופיני גרשון, תודה רבה לכם שם ביציע הכבוד. ובינתיים אני רוצה להחזיר את זכות הדיבור לקהל העצום, קהל של רבבות, קהל של ילדים ותינוקות, כמו שאנחנו רואים כאן, התינוקת החמודה הזאת במצלמה שלנו רוקדת יחד עם אוהדי מכבי הצהובים. בואו נשמע קצת.
לאיש שדאג להביא אותם הנה בעצמו באוזן, שכל את כולם במקום אחר, שהגביע הזה יהיה כאן. ראש האיש שלנו, רון חולדאי, בבקשה. אני מזמין לבמה את מכבי תל אביב. הם עשו את זה. הביאו לנו. את מה הם הביאו? את הגביע. ועם הדברים האלה אני רוצה להזמין אל הבמה, תמיד תמיד רגע, אני רוצה להזמין את הבמה לבמה. רון, יש איש שהקול שלו מעבר ל... לא לתת! זה האיש שקורא לשחקנים בדרך הכי טובה שיכולה להיות, ואף אחד לא יכול לקחת אותו את העבודה. רבותיי, הרבה כבוד, הרבה ידיים, הרבה כפיים לרפי! שאני קורא לאלופי אירופה, אז קודם כל בואו ניתן צרכה אמיתית לכבודם של אלפי החברים שלכם שאני ישבתי איתם בהיכל בברסי, ותאמינו לי הם עשו עבודה לא פחות מהשחקנים. כל הכבוד לחבר'ה שם שהם עכשיו בדרך לפה. ועכשיו ממש כמו ביד אליהו אני קורא להם אחד אחד, ואחד אחד הם יעלו לבמה, אלופי אירופה! מספר ארבע, נאמבר פור קפטן, נדאל! שלו. ומיד אחריו מספר חמש, נאמבר פייב, מרק בריסקן. מספר שש, נאמבר סיקס, גבירותיי ורבותיי, ה-MVP של הסופרוליג, מספר שבע, נאמבר סבן, נייט הופמן. Here we go. ומיד אחריו, הוא הגיע השנה ומאז הוא מרחף באירופה, מספר שמונה, נאמבר אייט, אנטוני
למכבי בעונה גדולה למספר 10 נאמבר 10 טל בורשטיין. וגם הוא אלוף אירופה מספר 11 נאמבר 11 אלעד סביון. מספר 12, נאמבר 12, בורקו רדוביץ'. מספר 13, נאמבר 13, ואיזה 4 נקודות חשובות הוא נתן לנו בגמר. עכשיו הוא במכבי, הוא היה איתנו בפריז, וניתן לו שאגות שמחה לדורון צ'אנקי! בוא דורון! בסדר? אוקיי? אני קורא עכשיו לחברי ההנהלה שעושים עבודה נפלאה, תאמינו לי. למנהל הקבוצה, מוני פנן. לסגן היושב ראש, דייוויד פדרמן. כמובן לנמי גולדשטיין. ואחרון, אחרון חביב, מר מכבי, פרס ישראל, לשמעון מזרחי. תל אביב, קפטן מכבי תל אביב, נדב הנפלד.
בלבד עם גביע אירופה.
שיצא